מסיים, אם זה הרדמות או פעולות יזומות, אז תמיד בבוקר אי אפשר לעשות את זה בשעות של החום, זה מסכן את בעלי החיים פשוט, עומס החום הזה. מה אתם עושים כדי לצנן אותם? להם מן הסתם אין מזגן. נכון, יש לנו כל מיני אמצעים בחצרות ובתצוגות. קודם כל יש לנו הצללה, אם היא טבעית או לא טבעית, אנחנו משתדלים שזה יהיה טבעי, אבל לא תמיד אפשר, ואז יש להם מקום עם צל. ויש לנו לבעלי חיים שסובלים יותר מחום, למשל הצ'ינצ'ילות, אנחנו שמים להם קרחון כזה, יש בקבוקים שאנחנו מקטיעים. טוב, הם קנו פרווה יקרה, אז עכשיו הם סובלות? כן, והם גם באים ממקומות שהם ממדבריות, אבל מדבר קר. אז אותם אנחנו מצננים. נכון שהקרחון הזה נותן רק צינון סביבתי מועט, אבל זה מספיק להם. ברגע שהם יושבים ליד זה, ומדובר רק על השעות עם העומס חום הגבוה, הם פחות פעילים, ואז הם יודעים לשמור על עצמם. חוץ מזה, אנחנו מכינים גם ארטיקים לבעלי החיים, כל אחד על פי מינו. זה מגניב. כן, אנחנו לוקחים פירות העונה, מקוצצים אותם, או גם שלמים שמים, ופשוט בתוך קופסה של פלסטיק, עם מים בלילה במקרר, ובבוקר הם מתענגים על זה שעות, עד שהם מצליחים להגיע לפרי, אז הם מנקקים את הקרח. נחמד. זה כיף להם, זה גם משחק, הם גם ככה מסתובבים עם... השערה, גם תורתית וגם משחקית. כן, וחוץ מזה אנחנו גם בקיץ, זה העונה הבוערת של הפרזיטים למיניהם, הפרשים, הקרציות ושאר מיני בישים. זה נכון גם לגבי חיות בית אגב, חתולים, כלבים. כן, גם להם חשוב לשים תכשירים, יש מגוון ענק עכשיו